שוש מנור ביקרה שם ונכנסה לקצב. אנחנו רואים אירוע סייקלינג, שנה שלישית כבר ברציפות בנמל קיסריה. 350 אופניים מול השקיעה, לייב בנד על הבמה. כיף עולמי. יש פה עוצמה אדירה, יש פה כיף, והכי כיף לעשות את זה עם הבן שלי. זה אירוע פגז, ממש כיף, ממש נהניתי. אירוע מאורגן, פגז, נהדר, מים, שקיעה, כמו שצריך, סן כמו שצריך, אנשים כמו שצריך, מקצועי, פשוט נהדר. אנחנו פה גם בשנה הבאה. מה רע? טעם החיים, חתיכות, ים, שקיעה, ספינינג, אין יותר טוב מזה.